אני רוצה להגיד שלום ליגיל ווייט, מנכ"ל אלקטרה מיזוג אוויר ואקלים. מה שלומך? היי דפנה, מה שלומך? בסדר גמור. יגיל, שמעתי שיש לכם היום פתרון שנקרא 360 מעלות, שבעצם אתם נותנים פתרון שהוא כולל, בוא תספר לי על זה. תראה, בעצם 360 מעלות נותן פתרון כולל משלב התכנון עד שלב המסירה לדייר. אם אתה יזם או קבלן, יש לך צורך במיזוג אוויר באשר הוא, אז כל הליווי, מהתכנון, אספקת הציוד, בנייה שלו, פריסה שלו, בדיקה שלו, מסירה שלו ללקוח והפעלה, למעשה אתה מקבל את כל התהליך מבלי שאתה בעצם צריך להיות מעורב בביץ ובבית של כל התהליך. מדהים, זאת אומרת זה כבר לא כמו פעם שהיית קונה את היחידת מיזוג ועכשיו תסתדר, או מקסימום אתה מקבל איזה מתקין שיתקין לך אותה, אלא ממש מהשלב הראשוני של התכנון. איפה לעשות? איזה יחידה מתאימה? מה הגודל? איזה יחידה? מה הגודל? איזה שינויים אתה רוצה לעשות? האם הפתרון הוא נכון? האם זה לא פוגע בתפוקות? האם זה לא יוצר בעיות אחרות עם מערכות אחרות? ולמעשה אתה מקבל את כל המחזוריות, ואתה כדייר, זה באמת win-win. אנחנו בעצם מוכרים את הציוד שלנו ואת השירות. הקבלן והיזם מקבל פתרון שהוא מקצועי מחברה מקצועית, והדייר בעצם נהנה משני העולמות האלה, כמובן עם איכות ומחירים תחרותיים, כך שזה באמת win-win-win, בנאלי אבל נכון. בואו נדבר קצת על הדברים החדשים שיש בשוק. אני למשל התפעלתי מהשקט המופתי של המזגנים היום, שבאמת יש מערכות ששוכחים אותן פתוחות בבית כי הן כל כך שקטות. סטירי, אני אגיד לך שני דברים. אחד, לא כל הציבור יודע, אבל אלקטרה מיזוג אוויר היא חברה ישראלית. היא כבר קיימת למעלה מ-71 שנה. יש לנו מפעל יפה בראשון לציון. במושגים של העולם נקרא מפעל בוטיק. עושה כמויות קטנות באיכות גבוהה. מותג ישראלי לכל דבר. למה זה מעניין? אנחנו בעד כחול לבן. ואנחנו בעד כחול לבן. למה זה מעניין? כי בעצם התעשייה הזו בכלל נדדה מזמן למזרח האסיה, וכבר כמעט ולא נמצאת לא באירופה וגם לא בישראל. אז אחד, אנחנו מאוד גאים בזה. כל הייצור שלכם הוא פה בארץ? כל הייצור של היחידות היותר גדולות. בעגה המקצועית או מעל שני כוח סוס ומעלה, מזגנים עיליים, מזגנים מיני מרכזיים, מערכות מולטי, מהבה אחד עם כמה מעידים. תורי, חידשת גם לי. מה? חידשת גם לי. כן, אז הנה, הפתעה. אז כחול לבן, 71 שנה, זה אנחנו. שנה שעברה חגגנו 70 שנה. עם 3,500 לקוחות שלנו מכל התחומים. אז זה פעם אחת. פעם שנייה לגבי חדשנות, יש לנו מפתרונות לבנייה ירוקה, דרך מאבים מאוד שקטים, דרך דירוגים אנרגטיים מאוד גבוהים, חיסכון בחשמל, דרך אפליקציות שבעצם אין לה הרבה מתחרים. מה הכוונה? בדרך כלל חברות מוכרות את מה שיש להם. אנחנו בעצם, יש לנו את כל המגוון ומוכרות לך כצרכן או כיזם או כקבלן את הפתרון שמתאים לך, לצורך שלך. וזה היופי. מדהים. עכשיו, מבחינת גם כל התחום של הכיסוי של המזגנים, זאת אומרת, מזגנים היום זה כבר לא בהכרח משהו מכוער שתקוע לך, שאתה רואה אותו, אלא זה הפך להיות משהו שהוא דקורטיבי בבית, אפשר להגיד. אז תראי, קודם כל אנחנו מתעסקים מבאמת דירה קטנה, עד מגה פרויקטים כמו עיר הבאדים, שזה היקפים של 30-40 מיליון שקל ציוד, ואנחנו יודעים לעשות גם את זה מצוין וגם את זה מצוין, אני אומר את זה בצינה, אבל עם הרבה גאווה, זה פעם אחת. פעם שנייה, עם האדריכלות של היום והאסתטיקה, הרבה רוצים לא לראות את המזגן. שיעשה את העבודה, שיעשה אותו שקט, שיעשה אותו טוב. למרות שהפאנלים הפכו להיות משהו מאוד יפה, הכיסויים האלה. אז בדיוק, אז אני אומר, שיחמם ויקרר בטמפרטורה הטובה, שלא יהיה רעש, לא בחוץ ולא בפנים, ושהיחידות תהיינה נסתרות. במיוחד אדריכלים, כלומר, מסתירים את היחידות, אנחנו יודעים לתת את כל הפתרונות האלה בכל מיני טכנולוגיות, וזה היופי, כמו שאמרתי, מוכרים את הפתרון שמתאים לך, או כדייר, או כקבלן, או כיזם. ומבחינת, התחלת, נגעת בבנייה ירוקה. איזה מזגנים באמת הם שמתאימים? יש מזגנים שהם ממש ירוקים? זאת אומרת, מעבר לצריכה לדירוג A באנרגטי, יש משהו שהוא מעבר? אז כן, קודם כל יש מערכות שלמות ממגדלי היוקרה, בתל אביב, שהן ממערכות VRF, או של אלקטרה VRF או של דייקין, שאנחנו מייצגים אותם בישראל, שנותנים פתרונות לתחום הזה.
דרך באמת דירוגים אנרגטיים מאוד גבוהים, דרך מערכות מאוד שקטות, כל האפליקציות האלה דרך חיבור לבית חכם, דרך ניהול טמפרטורות, כלומר כל האפשרויות האלה בעצם נותנים מענה לצורך הזה של בנייה ירוקה, שקטה, עם חיסכון אנרגטי וטיפול בכל מיני בעיות. אני סתם ניתן דוגמה לבעיה, מגדלי יוקרה, אנחנו רואים אותם כל הזמן, אבל צריך לטפל בטמפרטורות גבוהות, בחס וחלילה עם פורצת שריפה, איך מפנים, אשן, חניונים, חדרי מדרגות, כל הדברים האלה בעצם, נותנים שם את כל הפתרונות, והכל קשור בעצם בעולם תוכן של בנייה ירוקה, אפקטיבית ובטוחה. וממש לקראת סיום אי אפשר לגעת, אם מדברים על בנייה ירוקה ועל כל הנושא הזה של צריכה, בעצם זה גם נוגע לצריכה נמוכה יותר של חשמל. כמה זה באמת משנה בסופו של דבר במחיר של החשמל? האם זה משמעותי? תראי, זה לא סוד שאם את פותחת היום חשבון חשמל שלך, בין 40-50% מהעלות של החשמל היא חימום קירור, לצורך העניין מיזוג, מה שאנחנו לכן קוראים. לכן אני שואלת, זה בעצם מאוד משמעותי לכל בית בישראל, אם החיסכון הוא גדול. אז לכן גם דירוגים גבוהים, גם מערכות אינברטר, גם מערכות VRFים, גם מערכות ביתיות, כי יש בניינים עם מערכות כוללות, כל אלה נותנים פתרון. עכשיו החיסכון יכול לנוע בין 20-50%. זה משמעותי, זה דרמטי, וזה בסוף היום נכון לכולנו. כן, זה לגמרי נוגע לכיס של כולנו. בדיוק. טוב, תודה רבה לך על הדברים. שיהיה אחלה ועידה. תמשיכו לעשות לנו אקלים נעים. שנמשיך לעשות רוח ולמזג. תודה רבה.